Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nous saluons l'arrivée parmi nous de la ministre de la Culture et des Sports, Madame Miri Regué. Merci. Merci Madame la Ministre d'être venue ici et soyez la bienvenue. Soyez la bienvenue dans ce rassemblement francophone du camp national. Madame la Ministre, il y a quelques jours de cela, j'avais eu l'honneur de vous adresser un courrier pour vous demander au prochain Yom Ha'atzmaut, dont vous organisez l'événement, alors que s'allumeront les 12 flambeaux en l'honneur de la magnificence de l'État d'Israël, je vous avais demandé de ne point supprimer cette année encore le flambeau qui sera destiné au peuple juif dans le monde. Nous avons immédiatement reçu une réponse de votre part, une réponse positive, et je dois vous avouer que si tous les ministères pouvaient fonctionner avec la même rapidité et sans aucune bureaucratie comme le vôtre, nous serions ravis de pouvoir être assurés de l'immigration des Juifs de France. Mais en tout cas, nous savons désormais, car vous avez donné votre accord, qu'un flambeau sera allumé au nom du peuple juif pendant ce Yom Ha'atzmaut, et puisse ce flambeau éclairer la lumière, de son phare, le chemin, pour que tous les Juifs de l'étranger, et en particulier nos frères de France, viennent en Israël et rejoignent la terre de nos ancêtres. Nous vous en remercions. Vous connaissez déjà la communauté juive de France. Vous avez déjà rencontré à plusieurs reprises. Et en ce qui nous concerne, nous savons que ces élections sont des élections vitales pour l'État d'Israël et pour l'avenir du peuple juif. Nous le savons parce que nous savons ce que représentent les ennemis autour de notre pays. Nous savons ce qu'ils sont et nous savons comment ils agissent. Et nous savons également que nous n'avons pas le droit de confier ce pays entre des mains qui sont inexpérimentées et dont seul l'ego dirige leurs intentions. Nous savons qu'il y a quelques jours de cela, on est venu nous raconter qu'il n'y avait plus ni de gauche ni de droite. Il n'y avait plus vraisemblablement ni de Shabbat, ni de jour non shabbatique. Il n'y avait plus de mariage avec roupa ou sans roupa. Tout ça allait bien se mélanger. Et ce parti politique est en plus dirigé par quelqu'un qui est daltonien, puisqu'il confond le bleu-blanc avec le rouge-rosé. Nous avons dans cette intention, nous avons également le fait que l'on vienne nous raconter à nous, qui sommes venus ici en Israël, que l'État est un État de tous les citoyens. Certainement, tous les citoyens ont des droits,
les citoyens, les résidents, pas les squatters, mais les résidents, les citoyens ont des droits. Mais l'État est un État juif. Et si nous sommes venus en Aliyah, c'est pour vivre dans un État juif. C'est cela que nous voulons, c'est cela que nous désirons. Alors, que la presse vienne aujourd'hui nous faire des paraboles sur le fait que l'État est un État qui sera juif et démocratique, juif mais démocratique, juif surtout démocratique, nous ce qui nous intéresse, et c'est pour cela que nous sommes venus ici, c'est qu'il soit un État juif. Et cet État juif a été voté par le Parlement, l'État-nation. Nous n'avons qu'un seul État qui soit un État juif. Les résidents arabes ou l'ennemi arabe qui vit parmi nous et qui ne voudrait pas vivre dans un État juif a le choix entre 22 États arabes, plus au moins encore 2 États en Europe qui vont devenir leur entrée dans la Ligue arabe et le méritent amplement. Assez rapidement. En tout cas, ce qui est certain en ce qui nous concerne, c'est que nous ne pouvons pas comprendre que l'on vienne aujourd'hui, ou qu'un chef de parti vienne aujourd'hui nous dire que la cérémonie commémorative du Yom HaZikaron, pendant lequel nous pleurons et nous saluons et nous commémorons le sacrifice de nos soldats et de nos combattants, doit être fait en même temps que celui des assassins et des barbares qui les ont tués. Or, c'est ce que M. Gantz a fait. Participer à une cérémonie alternative, ils appellent ça alternatif. En tout cas, sur un courant alternatif, ça ne marche pas toujours très fort. Et dans ce cas-là, c'est effectivement la situation. On ne peut pas, en même temps, célébrer ou commémorer la disparition des meilleurs des nôtres et en même temps saluer les barbares que sont nos ennemis. On ne peut pas dire qu'on est fier d'avoir risqué la vie de nos soldats pour éviter un dommage collatéral du côté arabe. Rien ne vaut plus que la vie d'un de nos soldats. Rien ne peut effacer le fait que nos soldats sont sacrés. On ne les met pas en danger. Nous ne sommes pas là pour les mettre en danger. Ce que nous voulons, c'est un gouvernement israélien qui les protège. Alors, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, nous, Madame la ministre, nous sommes les représentants de la communauté juive de France. Ce n'est pas une communauté qui se plaint, ce n'est pas une communauté qui pleure, ce n'est pas une communauté qui geint, c'est une communauté qui est fière, fière d'apporter à l'État d'Israël ce que nous pouvons lui apporter et fière de vous demander, dans le futur ministère que vous dirigerez, et je ne sais pas encore lequel ce sera, mais il sera important, que dans ce futur ministère soit aidée la possibilité pour les Juifs de France de venir s'établir, car nous avons autant besoin des Juifs de France que les Juifs de France ont besoin de venir à côté de nous, continuer à écrire la glorieuse histoire de notre pays souverain, souverain au moins depuis la mer jusqu'au Jourdain, souverain depuis le Hermon jusqu'au golfe d'Eilat, souverain avec le seul drapeau d'Israël sur toute la terre d'Israël. Merci. אני חושבת שאתה מדבר מצוין, אתה יכול לדבר גם במקומי. לא. ערב טוב לקהילה היהודית מצרפת, איזה כיף לפגוש אתכם. Bienvenue à la communauté juive de France. תודה רבה לך חברי, ידידי, ז'אק קופר. תודה רבה לך איב חזות, לנורה, לסלין. ולך נילי היקרה, ותודה לכל מי שהגיע לכאן הערב הזה. Merci à tous ceux qui ont organisé cette soirée. אני רוצה ראשית לפתוח בתנחומים למשפחתו של החייל
שנהרג היום בפיגוע המשולב בשומרון, וכמובן איחולי החלמה לפצועים. אני בטוחה שצה"ל וכוחות הביטחון ישימו את ידיהם על המחבל הנתעב הזה, השם ייקום דמו. Je voudrais tout d'abord présenter mes condoléances au soldat qui a perdu la vie aujourd'hui lors de l'attentat à Ariel et demander une guérison complète pour les blessés lors de cet attentat. Et je suis persuadée que les forces de sécurité et notre armée mettront la main sur les assassins et que Dieu venge le sang du soldat tué. אני רוצה להודות לכם. הקהילה היהודית מצרפת היא קהילה ציונית, קהילה שאוהבת את הארץ, קהילה מסורתית וקהילה שברובה היא גם קהילה ימנית. אני רואה את זה באירועים שלקחתי בהם חלק, ז'אק ביום חברון, שהוא באמת אחד מאירועי הדגל שלכם, של ישראל לנצח. ראיתי את הקהילה שמגיעה לחברון, אוהבת הארץ הזאת, אוהבת את ארץ התנ"ך ואת הארץ המובטחת שלנו עוד מימי אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב וארבעת האימהות שלנו. Je voudrais remercier la communauté juive de France, qui est une communauté qui est sioniste, traditionnaliste, attachée à nos valeurs. Et j'ai pu le constater lors des nombreux événements auxquels j'ai pris part, surtout avec vous, avec Israel is Forever, et en particulier lors du Yom Hebron, lorsque je suis venue en tant qu'invitée, et j'ai vu à quel point vous aimiez cette terre biblique, cette terre promise par Dieu, qui a été promise à nos aïeux, Abraham, Isaac et Jacob, et à nos 4 mères. זה לא סוד שהפעם הראשונה שבו אני קיבלתי את ההחלטה שנציג יהודי מהעולם ידליק את המשואה, אמרתי שזה יהיה באירועים חריגים, משום שטקס המשואות בסופו של יום מיועד לאזרחי מדינת ישראל, לאלה שחיים פה בארץ הזו, ומגיע להצדיע לאותם אנשים. אבל קיבלתי החלטה ביום העצמאות שבו אנחנו בעצם הצדענו וציינו את ייחודה של ירושלים, בירתנו המאוחדת והנצחית, שידליק שם משואה נציג מהעולם, נציג יהודי מקהילות העולם, וב-70 שנה למדינה. חשבתי שבשני האירועים האלה הם אירועים מספיק חשובים וייחודיים, שנציג מקהילות היהודיות בעולם ידליק את המשואה. חשבתי שבשנת ה-71 נכון לחזור לתקנון, למה שבעצם מחייב אותנו לאפשר לאזרחי המדינה להדליק את המשואה. פנו אליי באמת מרוב קהילות העולם. לחץ מאוד גדול היה עליי שגם השנה אני אאפשר הדלקת משואה של נציג יהודי מהעולם. אבל המכתב שכתוצאה ממנו קיבלתי את ההחלטה לשנות את ההחלטה שלי בשנת 71 וכן לאפשר לנציג מקהילות היהודיות בעולם להדליק את המשואה, היה המכתב של ז'אק קופר יחד עם יושב ראש הפדרציות היהודיות בצרפת. זה היה מכתב מרגש, מכתב שדיבר אל הלב, מכתב שבעצם אמר ותיאר את החוויות ואת האתגרים המאוד מיוחדים של היהודים בצרפת, את האנטישמיות הגואה, את מה שיהודי צרפת חווים. כשאני קראתי את המכתב הזה, החלטתי שהשנה גם כן ידליק משואה, אני לא יודעת אם זה יהיה מצרפת, אני מקווה, ז'אק, שיהיה באמת מישהו רציני מצרפת, שיצליח להתחרות מול יהודי ארגנטינה, מול יהודי מקסיקו, מול יהודי ארצות הברית, שיהיה באמת סיפור שירגש את הוועדה, שאותו אחד יבחר, והלוואי וזה יהיה מישהו מהקהילה הצרפתית, הלוואי. Il est vrai que d'après le règlement de la cérémonie de Yom Ha'atzmaut, ce sont des citoyens israéliens qui doivent allumer les flambeaux de cette cérémonie.
Mais lors des 2 dernières cérémonies, vu qu'il s'agissait de chiffres ronds et d'événements exceptionnels, entre autres les 50 ans de la réunification de Jérusalem, notre capitale éternelle et indivisible, et les 70 ans de l'indépendance d'Israël, j'avais pris la décision, exceptionnellement, de faire allumer une des torches par des représentants du peuple juif qui vivait en diaspora. Et c'est ce que nous avons fait. Cette année, pour le 71e anniversaire de l'indépendance d'Israël, je pensais revenir au règlement habituel, mais j'ai reçu énormément de demandes de la part des communautés juives du monde entier pour que cette année aussi, un représentant de la diaspora puisse allumer le flambeau. Mais la lettre qui m'a le plus émue, ça a été la lettre qui a été conjointement écrite par Jacques Kupfer, président d'Israelis Forever, et Robert Zvili, le président de la Fédération des organisations sionistes de France, qui m'a véritablement sensibilisée, vu qu'elle elle expliquait la douloureuse période que les Juifs de France traversaient et la vague antisémite qui déferlait sur la France. Et j'ai décidé de continuer cette tradition de consacrer un flambeau à une communauté de l'extérieur. J'espère qu'il y aura une histoire assez émouvante et assez forte depuis la France qui convaincra la commission qui s'occupe de nommer le candidat à l'allumage de ce flambeau, une histoire qui viendra de la communauté juive de France et que ce soit cette communauté qui allume le flambeau. כל הכבוד, נילי, כל הכבוד. בבקשה, אני גם מדברת מהר וגם ארוך. אז אני אנסה עכשיו גם לדבר יותר לאט ויותר קצר. עכשיו אנחנו עוברים לדבר העיקרי שבגללו התכנסנו לפה היום, הבחירות באפריל. הבחירות הפעם יהיו בחירות קשות. הן יהיו בחירות קשות בגלל השנאה הגדולה שיש לנתניהו. השמאל והתקשורת מבינים שאי אפשר להפיל את נתניהו ואת הימין בגלל ההישגים שלנו, כי היו לנו הישגים נפלאים. Il faut savoir que les prochaines élections vont être des élections dangereuses, car les partis qui se présentent contre Netanyahou sont des partis qui sont mus par la haine de Netanyahou. Et ils savent qu'ils ne peuvent pas nous faire tomber en se comparant à nos réalisations extraordinaires. רגע, לראשונה הסקר עכשיו, 31 לליכוד, 30 לכחול לבן. פעם ראשונה עלינו בסקר. Le dernier sondage donne 31 au Likoud et 30 à Kahol Lavan. C'est la première fois que nous le dépassons. חברים, קודם כל אסור לנו להתבשם מהסקר הזה. אסור לנו לרגע לנוח על דפני, אסור לנו לשבת לרגע ולחשוב שאנחנו מנצחים את הבחירות האלה. חברים, תראו, יש כאן את לפיד ואת גנץ שהם שמאל, נקודה. הם שמאל שמתחפשים למרכז, ואת זה צריך להגיד. מדוע הם שמאל? כי כשיאיר לפיד אומר אנחנו נפנה בין 80 ל-90 אלף יהודים מיהודה ושומרון, שגנץ לא מתבייש לבוא לקונצרט זיכרון יהודים וערבים שמתוכם 1,000 מחבלים מהחמאס, והוא יושב בשורה הראשונה, שאומר עופר שלח אנחנו נשב ונקים ממשלה עם גוש חוסם ערבי, כי מה היה רע בממשלת רבין שהביא לנו את אסון אוסלו? זה שמיכאל ביטון אומר אין לי בעיה לשבת עם אחמד טיבי. זה אומר שהם שמאל. מי שמדבר שמאל עושה שמאל, הוא גם מפלגת שמאל, נקודה. Il nous est interdit de nous reposer sur nos lauriers, même lorsque nous entendons ce sondage. Nous ne devons pas nous reposer jusqu'à la victoire. Lorsque on entend un Gantz qui est capable de s'asseoir dans une cérémonie alternative à la mémoire de 1000 terroristes du Hamas durant la guerre, lorsque l'on entend un Lapid qui est capable de dire qu'il serait prêt à déraciner 80 ou 90 000 juifs de nos terres,
lorsque l'on entend un Ofer Shelah qui est capable de dire qu'on pourrait s'associer avec des Arabes dans la coalition parce que de toute façon Rabin l'avait fait pour amener les désastreux accords d'Oslo, donc pourquoi nous ne pourrions pas le faire? Et Michael Bitton qui a dit également qu'il était prêt à s'associer et à s'asseoir avec Ahmed Tibi. Lorsque quelqu'un parle de la manière la plus gauche possible, lorsqu'il agit gauche, il est de gauche et c'est un parti qui se déguise en droite, mais en fait c'est un parti de gauche, il faut bien le savoir. גנץ וגבי אשכנזי הם היו בעד הסכם הגרעין עם איראן. הם היו בעד הסכם הגרעין עם איראן כשנתניהו נלחם מול כל העולם, כולל כאן, בתוך מדינת ישראל, בוז'י ולפיד, כולם ירדו עליו, נגד אובמה, שהוא בא ואמר, חברים חייבים לטפל בגרעין מול איראן. הסכם הגרעין מול איראן הוא הסכם מסוכן למדינת ישראל כמדינת היהודים. הם היו בעד ההסכם האיראני. Gantz et Ashkenazi étaient pour l'accord nucléaire avec l'Iran d'Obama, alors que Netanyahou luttait dans le monde entier et même en Israël contre les Bougia Yalon qui étaient contre lui. Netanyahou était contre cet accord et Gantz, il faut le savoir, Gantz et Ashkenazi étaient pour continuer cet accord qui était dangereux pour la survie de l'État d'Israël. הם היו גם גנץ וגם גבי אשכנזי היו נגד בניית הגדר בדרום. הם היו נגד בניית הגדר, אמרו שזה בזבוז כספים, כשראש הממשלה נתניהו אמר אנחנו נבנה את הגדר, כי אם לא נבנה את הגדר יהיו כאן מיליונים של מסתננים, שכל מה שהם רוצים לעשות זה להפוך את המדינה הזאת למדינת כלל אזרחיה, ולכן אנחנו חייבים לבנות את הגדר. גם בעניין הזה הם כמובן התנגדו. Gantz et Ashkenazi étaient également contre la construction de la barrière dans le sud avec l'Égypte. Et si nous les avions écoutés, ce sont des milliers d'infiltrés qui auraient infiltré le pays et qui auraient transformé ce pays en un pays de tous ses citoyens. Et Netanyahou a insisté pour que nous puissions construire cette barrière, alors que Gantz et Ashkenazi prétendaient que c'était une perte d'argent. גנץ אמר, וזה לא אנחנו אומרים, מבקר המדינה כותב את זה, במהלך דיונים בקבינט, שהמנהרות בדרום הם לא איום ביטחוני על מדינת ישראל. Gantz prétendait que les tunnels qui venaient de Gaza n'étaient pas une menace directe pour l'État d'Israël. עכשיו תגידו לי אתם, כשאתם שמים את הצמד הזה, לפיד וגנץ ואשכנזי, אנשים שאין להם שום ניסיון פוליטי, תכף נדבר על הניסיון הפוליטי היחידי שיש ליאיר לפיד כשר אוצר כושל, תכף נדבר על הכלכלה, אבל כשאתם מסתכלים על הרביעייה הזאת, שלא הביאה שום דבר רציני ואין לה שום ניסיון פוליטי, כולל חוסר שיקול דעת, נכון, של גנץ, אתם יכולים לשים אותם מול הניסיון, האחריות וההישגים הנפלאים של ראש הממשלה שלנו נתניהו? Maintenant, dites-moi, est-ce que l'on peut mettre sur la même balance ce quatuor qui n'a aucune expérience politique, qui n'a rien amené de positif à l'État d'Israël, face à l'expérience et à la responsabilité du gouvernement Netanyahou? זה בתחום המדיני. בתחום הכלכלי, מדינת ישראל הגיעה להישגים מדהימים בכלכלה. אנחנו עוצמה, אנחנו מעצמה. לפני שבועיים התפרסם מחקר לא שלנו, בארצות הברית, שמדבר שמדינת ישראל היא בעשירייה הראשונה, ממוקמת 8 במדינות החזקות בעולם. C'était au point de vue politique. Maintenant, au point de vue économique, nous sommes devenus une véritable puissance économique. Il y a 2 semaines, une enquête américaine a déclaré que nous étions dans le top 10 des puissances mondiales, au numéro 8 des puissances mondiales au niveau économique. עכשיו גנץ הביאו שיטת רגל של חברה אחת שהוא ניהל.
הממד החמישי. גבי אשכנזי נמצא כרגע בתביעה ייצוגית של 156 מיליון שקלים משמן. ולפיד היה שר האוצר הכושל ביותר שאמר על עצמו שהוא לא מבין בכלכלה. אז תגידו לי, השתגענו? אנחנו רוצים לקחת את שלושת האנשים האלה שלא מבינים כלום בכלכלה ולקחת אותנו אחורה מול עוצמה כזאת כלכלית שיש לנו היום במדינת ישראל? Gantz a fait faillite de la seule société qu'il a dirigée. Gabi Ashkenazi est assigné aujourd'hui pour 150 millions de shekels pour également une société qu'il a également où il a été assigné pour 165 millions de shekels. Je ne connais pas les détails. Lapid a également été le ministre au niveau le ministre des Finances le plus désastreux de l'histoire de l'État d'Israël. Il a même dit sur lui-même qu'il ne connaissait rien en économie. Sommes-nous devenus fous? Est-ce que l'on veut placer ce quatuor à la tête de l'État alors que nous avons une puissance mondiale entre les mains? כמו שטירון לא יכול להיות רמטכ"ל, עם כל הכבוד שיש לנו לבני גנץ, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, נקודה. אנחנו לא יכולים לסכן את המדינה שלנו. Il est inconcevable de mettre en danger notre pays. Nous ne pouvons pas mettre Gantz à la tête de ce pays. עכשיו תבינו, מתמטיקה פשוטה. איך הוא רוצה להקים ממשלה? בואו נניח, עכשיו ראינו את הסקר האחרון, קודם כל ברוכה הבאה, שרן השכל, חברת הכנסת הנמרצת שלנו, ברוכה הבאה. איך הוא רוצה ומתכוון להיות ראש ממשלה? בואו נסתכל על מספרים, מתמטיקה פשוטה. עכשיו הוא מגיע ל-30 מנדטים, אני מקווה שגם הוא ילך וירד עד 9 לאפריל. אבל בואו נניח, יהיה לו 30 מנדטים, בסדר? ועוד מרץ 6 מנדטים, ועוד העבודה 7 מנדטים, בסדר? הוא בקושי מגיע ל-50. איך הוא ישלים ל-61? ערבים. Maintenant, un calcul très simple. Aujourd'hui, donc, Gantz est à 30 mandats. Disons que le Meretz obtient 6 mandats et que le Avoda obtient 7 mandats. Il arrive à peine à 50. Donc, comment pense-t-il compléter sa coalition? איך הוא יעשה את זה? עם גוש חוסם של הערבים. לנו אין בעיה עם הערבים, חברים. ההורים שלי באו ממרוקו ומספרד, והם חיו שם עם מוסלמים. אין לנו בעיה עם ערבים, יש לנו בעיה עם מי שמעודד שהידים. יש לנו בעיה עם מי שמסית כנגד מדינת ישראל. כשאני יושבת ביום שישי האחרון בתוכנית מול אחמד טיבי, ואני אומרת לו, תגנה רצח של הילדה הלל שנרצחה בלילה במיטתה. הוא לא מוכן לגנות שום רצח של חפים מפשע. לא רק שהוא לא מוכן לגנות רצח של חפים מפשע, הוא גם מעודד שהידים. הוא אומר ששהידים זה התפקיד שלהם. זה מה שהם צריכים לעשות. אז הם רוצים לשבת עם גוש חוסם, עם טיבי. עכשיו תבינו, טיבי זה אומר שהוא ינהל אותם. כי אם אין להם ממשלה ואין להם את הרוב בכנסת, מה הם צריכים לעשות? לקבל את האישור של טיבי על כל צעד שהם עושים. אז אנחנו לא לחינם אומרים זה או טיבי או ביבי, זה לא סיסמה, זאת מציאות. זאת תמונת ראי של מציאות שיכולה בהחלט לקרות. וכדי למנוע את המצב הזה, שטיבי הוא זה שיסחוט את מפלגת כחול לבן ואת הרצון שלהם לנהל ממשלה, של רוב החברים בממשלה הזאת שקוראים לכך שמדינת ישראל תהיה מדינת כלל אזרחיה. מה זה כלל אזרחיה? זה ביטול עצם היותנו מדינה יהודית, נקודה. Pour compléter la coalition, il faudra qu'ils prennent les Arabes avec eux. Que vous compreniez, je n'ai aucun problème, nous n'avons aucun problème avec les Arabes. Mes parents viennent du Maroc et d'Espagne, nous vivions avec les musulmans. Mais ici, il s'agit de musulmans, d'Arabes, qui sont capables de louer les shahids, d'inciter au terrorisme. Et c'est avec eux que Gantz voudra faire sa coalition. Et il est inconcevable que ce soit eux qui dirigent le gouvernement, car c'est ce qu'il se passera
si Gantz forme sa coalition avec les Arabes. Il aura besoin de l'accord de Tibi pour faire sa politique, pour appliquer sa politique. Et il est inconcevable que nous pensions une seule seconde que cet État sera un État de tous ses citoyens. Ici, c'est un État juif et c'est ainsi que nous devons nous comporter. ולכן אנחנו צריכים לחשוף את המסכות של אותה מפלגה שקוראת לעצמה מפלגת מרכז. המפלגה של לפיד גנץ היא מפלגת שמאל נקודה. והאם אנחנו רוצים שמאל חלש או ימין חזק? זה הכל, זה לא סיסמאות, זאת האמת. צריך לחשוף את המסכה מעל פניהם של לפיד וגנץ עם כל הדברים שגם אמרתי לכם, וככה להסביר את זה לחברים שלכם. כל מי ששואל אתכם, למה בעצם מדברים על טיבי וביבי? אז הסברתי לכם למה. למה בעצם אומרים שגנץ לפיד זה מפלגת שמאל? הסברתי לכם על הקונצרט שהוא היה שם, שבו בעצם הם ישבו והם, כן, יום זיכרון ל1,000 מחבלים, ו1,000 מחבלים שרצחו כאן נשים וילדים חפים מפשע. על לפיד שמדבר על עקירה של בין 80 ל-90 אלף יהודים מיהודה ושומרון, ועל עופר שלח שאומר, אנחנו, הממשלה הטובה ביותר, הוא אומר, הייתה ממשלת רבין שהביאה עלינו את אסון אוסלו. ולכן שכשואלים אתכם, מי הם באמת לפיד, גנץ? אז הם לא כחול לבן, הם אדום, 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 ואת זה אתם צריכים לדעת. ולכן זאת הבחירה בין גוש שמאל חלש לבין ימין חזק בניהולו ובהנהגתו של בנימין נתניהו. אז אחרי שדיברנו על הקטע המדיני, טוב בואו נדבר על זה. Lorsque nous disons Tibi ou Bibi, ce n'est pas un simple slogan. C'est ce qui va se passer. Lorsque j'ai été interviewée avec Tibi la dernière fois dans une interview, il a été incapable de dénoncer le massacre de la petite Hallel dans son lit. Lorsque je vous dis que, lorsque l'on dit que le parti de Gantz est un parti de gauche, ce n'est également pas un slogan, car il faut faire tomber les masques. Aujourd'hui, le parti de Gantz n'est pas un parti bleu-blanc, c'est un parti rouge, rouge et uniquement rouge. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד בעניין הזה, דיברנו על היבטים כלכליים, דיברנו על היבטים ביטחוניים, דיברנו על דברים, היבטים מדיניים. הדבר האחרון, מי הם שיטיפו לנו מוסר? מי הם שיטיפו לנו מוסר? אותו גנץ שבמקום להתעסק עם המידע שיש בנייד שלו, שהאיראנים פרצו לתוך הנייד שלו, במקום להתעסק עם התוכן של מה שיש שם, הוא מתעסק עם מי הקליף את זה. וזה הוא מתעסק, תתעסק בתוכן. תתעסק בתוכן, מה יש במידע הזה, בפלאפון שלך, שהאיראנים פרצו. האם הם סוחטים אותך במשהו, או מישהו סוחט אותך? הדבר השני, מה עם תמלילי גבי אשכנזי? מה עם תמלילי הרפז, שהיועץ המשפטי לממשלה ומבקר המדינה אמר שהוא לא דיבר אמת בחקירה שלו, שהוא שיבש חקירה? מה קורה עם התמלילים האלה? למה לא מפרסמים אותם? כל מה שקשור בביבי מיד מתפרסם. כל מה שקשור בכל אחד ברשימת הליכוד מיד מתפרסם. אבל כל מה שקשור בגנץ, לפיד ואשכנזי, שומרים עליהם בצמר גפן. למה? כי רוצים להפיל את הימין ואת נתניהו. Après que j'ai parlé du sujet politique et du sujet économique, je voudrais aussi poser la question, qui sont-ils pour nous donner des leçons de morale? Gantz est en train aujourd'hui, alors que les Iraniens ont infiltré son téléphone, de demander qui a dévoilé cette information. Il ne s'occupe pas de ce qu'il y avait comme information à l'intérieur de son téléphone qui peut intéresser les Iraniens. De la même manière, Gabi Ashkenazi, il y a une affaire qui est en cours et le conseiller juridique du gouvernement ne veut pas dévoiler les propos qu'il a tenus lors de son investigation. Tout ce qui touche à Benyamin Netanyahou est dévoilé, mais ce qui touche à la gauche n'est jamais dévoilé. Et pourquoi? Car ils ne savent pas comment faire tomber la droite et ils essayent par ce biais de la faire tomber, mais cela n'arrivera pas.
31 מנדטים זה לא מספיק. אנחנו צריכים להביא 40 מנדטים בעזרת השם. אנחנו צריכים שהליכוד יהיה חזק וגדול כדי להרכיב את הממשלה הזאת וכדי להרכיב את הקואליציה וכדי להמשיך בהישגים הנפלאים בהנהגתו של בנימין נתניהו. הישגים בתחום התשתיות, בתחום החינוך, בתחום הבריאות, בתחום התרבות, בתחום הספורט. כל נושא או תחום שאתם רק תיגעו בו, אנחנו עשינו דברים נפלאים בממשלה הזאת ובממשלה הקודמת, והכל בהובלתו של ראש הממשלה נתניהו. ולכן אני קוראת לכם, ב9 לאפריל, אל תוותרו, אל תגידו ינצח, כי לרגע תחשבו שהסקרים מדברים על זה שאנחנו גוברים על המפלגה של לפיד גנץ. תבואו, תביאו את השכנים, תביאו את החברים, שכל אחד מכם ישים מחל ומחל ומחל ומחל, כדי שבעזרת השם ב10 לאפריל נוכל להיות חזקים ונמשיך להוביל את המדינה הזאת, כי יש לנו רק מדינה אחת, מדינת ישראל, מדינת היהודים, עם ירושלים בירתנו המאוחדת. תיתנו לנו את הכוח להמשיך לעשות למען המדינה ולמען היהודים בעולם, ובעזרת השם בממשלה הבאה נעשה את כל מה שצריך, נילי וז'ק, כדי לעזור ליהודי צרפת, כדי שיעלו לארץ, כדי שיוכלו להסתגל כאן בחברה הישראלית. כי אנחנו אומרים לכל יהודייה ויהודי בעולם, הבית היחידי הוא כאן, מדינת ישראל, זה הבית שלכם. ואנחנו כאן כדי לסייע לכל עולה ועולה למדינת ישראל. חברות וחברים, לכבוד הוא לי לפגוש אתכם שוב. תודה לכם על האהבה שלכם לארץ, על הציונות שלכם, על העשייה הנפלאה שלכם ביום חברון, שזה פשוט מחמם את הלב לראות את כמות היהודים הצרפתיים שמגיעים לחברון וכל כך גאים בעיר האבות שלנו. חברות וחברים, ב9 לאפריל אנחנו נותנים את הכוח לליכוד, לנתניהו, להמשיך לעשות למען מדינת ישראל, עם ישראל ותורת ישראל. בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה. Nous devons arriver à 40 mandats. Vous devez donner le 9 avril votre confiance et votre bulletin. Mahal, Mahal, Mahal. Demandez à vos amis, à vos voisins de sortir, de voter pour le Likoud, afin que nous obtenions 40 mandats et afin que nous puissions continuer les réalisations extraordinaires que nous avons commencé ces 10 premières années dans le domaine de la culture, du sport, de la médecine, de la santé, de l'éducation, de la sécurité. Nous devons avoir besoin de vos voix. Maintenant, dans le prochain gouvernement, nous nous engageons fermement à aider l'Alia des Juifs de France. Nous allons les aider à pouvoir mieux s'intégrer dans le pays, car nous avons une chose à dire à ces Juifs, que leur maison, c'est ici, en Israël, dans leur patrie. Et je sais à quel point votre amour pour Israël est fort. Je l'ai vu à Yom Hebron. J'ai vu ces milliers de Juifs français venus défiler à Hebron, dans la ville de nos aïeux. J'ai vu cet attachement à l'État d'Israël. Nous avons besoin de vous. Nous avons besoin que vous sortiez donc le 9 avril. Et pour que enfin nous puissions réaliser une politique qui prône la terre d'Israël, la Torah d'Israël et le peuple d'Israël.